אז מה כל חברים, כן עדי, ורק רציתי להודיע לכם הודעה קצרה, שאני לא אעלה בימים הקרובים סרטונים, כי יש לי מבחן גדול, שאני אומר גדול אני מתכוון לזה, זה לא מיצב, אבל אני בקטעי צווים, אבל אמרו לנו שזה רק בסוף השנה, אבל זה מבחן ענקי בחשבון ובגיאומטריה, אז אני לא אעלה בימים הקרובים סרטונים, כי אני צריך לחזור על זה, כאילו להתאמן הרבה, אז אני לא אעלה בשבוע הקרוב, המבחן הוא ביום ראשון, אז זה היום יום רביעי, עוד זה, ולא עליתי עם סרטון, אתמול, כי אתמול מורה פרטית באה אליי בגלל המבחן, והתאמנתי ונהנה גם בבית, אז אני צריך להתאמן על זה, זאת אומרת שאני לא עלה בימים הקרובים. אל תתבאסו משהו, אני אעלה כרגיל אחרי המבחן, וגם תכף חנוכה זה יהיה סרטון כזה של חנוכה. אני עוד לא ממש בטוח מה, אבל אני ערב חנוכה, זה אני חושב ביום שישי. יש לי זמן לצלם, אבל פחות, יש לי בערך שעתיים כל יום, אז אין לי ממש הרבה זמן, אז אני יכול לצלם סרטון אחד, אולי 2 ביום, אבל אני לא בטוח אם אני יכול לערוך את 2, אז אני מאוד מקווה שהבנתם אותי. אל תשאלו למה, כאילו את הסקין שלי, זה באג פה, אז מאוד מקווה שהבנתם את ההודעה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ולפני זה היום יעלה פרק של סקייוורס שאתמול צילמתי, אז אל תדאגו בקשר לזה, אז ביי חברים.